לאחר שגילתה שהיא נשאית גן לסרטן השד, השחקנית אנג'לינה ג'ולי החליטה לכרות את השדיים. הפרופסור פרידמן ירחיב על כך, ונפגש גם את מילנה נופר, שגילתה שהיא נושאת את הגן וגם חלתה, אבל החליטה שלא לעבור את הניתוח. היי. אפשר לתת קודם מתנות? כן. טוב, זאת החיה האהובה עליך, מסתבר. פי. יופי של בובה. איזה יופי. אז פרידמן, האם כל מי שמגלה שיש לה את אחד משני הגנים האלה צריכה, חייבת, לכרות את שדיה כצעד מונע? התשובה היא לא. אבל צריך להבין שכריתת השדיים מקטינה את הסיכון מ-85% לסביבות 5% או 7%, שזה הרבה. מה עם השחלות? אישה שהיא נושאית של המוטציות בגנים BRCA1 ו-BRCA2, בין גיל 35 לגיל 40, ולאחר שהשלימה את יצירת התא המשפחתי, הסירי את השחלות והחצוצרות שלך. אני באופן אישי מאוהבת בפטמות שלי ובשדיים שלי, ולמרות שעוד לא עשיתי ילדים ואולי אני לא אעשה לעולם, עדיין גם על השחלות אני שומרת. אני אומרת, מקסימום אני אמות, אבל כמובן שלא כולם ככה. לגבי השחלות, אני חייב להדגיש. זה משחק באש. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. סיכוי שאני אמות. משחק באש. עכשיו אני לא רגועה. לא יכולה להגיד שאני רגועה. באמת שאת לוקחת צ'אנס. אני אומר לך את זה עכשיו ככה. לא כי אני מרוויח מזה. ברור. לוקחת צ'אנס. This is playing with fire. ממש ככה. טוב, אני עכשיו מנסה להיכנס להיריון, אז חשבתי שאחרי זה... זה בסדר, אבל אל תדחי זה יותר מדי, זה באמת באמת, את חייבת מעקב. אין איזה קומה מעקב. Thank you. Welcome. אבל הוא הציל את חיי בכלל ולא ידע.